שלום לכולם, היום אנחנו נראה מה עושים כשיש לנו קבצי C, CPP, H, DLL, LID, מה שלא יהיה לנו, שנוכל ונרצה להשתמש בפונקציונליות שיש לנו בתוך MATLAB בצורה ישירה. אז בואו נראה. פתחתי פה את השלבים שבעצם אנחנו צריכים לעבור. אז קודם כל ניקח את הקבצים שלנו, אנחנו רוצים ליצור איזשהו קובץ של definitions, כלומר כל הגדרות שיהיו ברורות למטלאב, מה עושה כל פונקציה, כל מתודה, כל קלאס בעצם שאנחנו רוצים להגדיר בצורה טובה, אנחנו יוצרים לנו קובץ הגדרות כזה, מתקנים אותו, מסדרים אותו, ולאחר מכן בונים ממנו איזשהו קובץ DLL, איזשהו library file של C או CPP, ואז ברגע שסיימנו לבנות אנחנו יכולים לבדוק את השימוש, ובעצם בקלות יכולים להשתמש בפונקציות ה-C או CPP שיש לנו בתוך MATLAB. אנחנו יכולים ליהנות מזה כפרוסס חי, גם השפה הזאת וגם השפה הזאת. אז בואו נראה איך עושים את זה. אני פתחתי פה Live Editor, יש לנו פה Home New Live Script. בתוך ה-Live Editor יש Task, Generate CPP Interface, בואו ניכנס אליו. זה הטאסק שאני שמתי. אני כבר מתחילה בלבחור מה יש לי. אם יש לנו headers and compile library files, headers only, custom, כל מיני מקרים. במקרה הזה אני בחרתי עם headers and source files. ראיתם שיש לי matrix operations של H ושל C, CPP. אז שמתי פה את הנתיב לקובץ H, לקובץ C. בחרתי פה איזה compiler אני רוצה. נקרא גם מריצה עם ה-Visual Studio של CPP 2022, אני יכולה לבחור גם ב-MinGW או אחרים. זה השם שאני רוצה לתת לספרייה הזאת שאני מגדירה, שאני אוכל להשתמש בה במטלה בקלות, אני יכולה לבחור כל שם אחר, וזאת איקאה שלי שבה אני רוצה שזה יצא החוצה. יש פה עוד הגדרות שאני יכולה לשחק איתן, אתם יכולים לעבור על זה, הטסק הזה פתוח לכולם מן הסתם, ונעשה Generate Definition File, כלומר כבר הוא מייצר לנו באופן אוטומטי את הקובץ הראשוני הזה. אז אתם רואים שהוא מייצר לי את זה בעזרת הקומפיילר הזה, אתם רואים שהוא נתן לי 5 קונסטרקטורים שהם fully defined, כלומר הם כבר יצליח להגדיר בצורה אוטומטית לבד, ויש עוד 5 שהם לא לגמרי ברורים עד הסוף, ולכן הם נמצאים בתוך הערה, ועכשיו זה בדיוק מה שאנחנו נלך וסדר, זה בעצם השלב הבא שאנחנו עוברים עליו. פה אפשר לראות מה כבר יש לנו. אז זה חלק שבו אם במקרה יצאנו מהמטלאב חזרנו, ואין לי כבר ב-workspace את הפרמטרים שקיבלתי, אני יכולה להריץ את זה, אבל אנחנו לא יצאנו, אז בעצם אני רוצה להיכנס לקובץ שנוצר לי, define השם של ה-library שלי .m, אני אראה לכם פה, הוא נמצא כאן, נוצר לי באופן אוטומטי, אני יכולה פשוט פרוגרמטית להיכנס אליו לידי edit או לחוץ פעמיים, משהו שברור לכולם, אז בואו נראה, פתחנו את הקובץ, זה הקובץ האוטומטי שנוצר לי, אתם יכולים לראות את התקיעות, אתם יכולים לראות את הקלאס ואת הקונסטרקטורים שכן מוגדרים, והנה אלה שלא מוגדרים, אתם רואים שהם בתוך הערה, אז בואו נראה מה חסר לנו פה, אז שאני עושה Ctrl-T או Ctrl-Shift-R, מורידה את הערה, אפשר לראות שחסר לי כאן, מטלאב תמיד יסמן לי בצורה נוחה, זה לא איזה משהו ביג דיל, פשוט היה חסר לשייפ שהוא לא סגור מה הוא צריך להיות. אנחנו יכולים לראות פה את ההגדרה של הפונקציה שיש לנו ב-CPP, ולכן מכאן אני יכולה, מההבנה של מהפונקציונליות שלי עושה, אני יכולה להבין שבעצם אני צריכה להכניס פה את len, זה הגודל שאני מגדירה כאן, שאני רוצה לעשות לו set, לאובייקט הקלאסי של mat שלי. מה עוד נעשה פה? יש לי פה get mat, בואו נעשה גם אותו. כאן אני יכולה לראות לפי הקונסט, אני צריכה, עשיתי בטעות Ctrl R, נגדיר פה 1. מה עוד נעשה? נעשה עוד איזושהי דוגמה, בואו נעשה את זה, איזושהי פונקציה, וכאן גם, אני אעשה 1, יופי, כאן זה מוגדר, וכאן אז לא הגדרנו הכל, השארנו חלק, שמרתי את זה, יופי, עכשיו אני יכולה לחזור לכאן, ואני רוצה לבדוק מה עשיתי, אני רוצה לעשות פבל לפונקציה שלי, עוד פעם define matrix ops במקרה שלי, השם של הלייברי שלכם שתהיה, ואני עושה summary כי אני רוצה לראות מה יש לי. אני כל פעם מריצה רק section ספציפי עם control enter, מה שנוח לכם. אז אפשר לראות את הקונסטרקטורים שיש לי, הנה המתודות, ואתם רואים מה שנוסף לי, שאלה לי קודם, את ה-getmat, את ה-setmat, מה שטיפלנו, ואת ה-addmat פה ב-functions. מעולה. עכשיו בואו נעשה build, אנחנו עוברים לשלב השלישי, זה השלב שבו אנחנו יוצרים לנו את ה-DLL שלנו, אז ניתן לו רגע לסיים לבנות.
יופי, אז הוא סיים לבנות ואני יכולה לראות איפה הוא נמצא. עכשיו באופן אוטומטי הוא לא ישר מתווסף לנתיב שלי של המטלאב, לכן הוא מציע לי לעשות פה add path. אני יכולה גם להיכנס פה לראות, אני רוצה שתראו שנוצרה לי התיקייה עם הקובץ M שהגדרנו קודם. סתם שתראו שבפנים יש לי את ה-DLL, כן? זה המטריקס, אופס, האינטרפייס. זאת אומרת, מה שהגדרנו, בנינו ממנו DLL. אז אני מוסיפה אותו עכשיו ידנית, מוסיפה אותו פרוגרמטית, אין בעיה. ואני רוצה לבדוק שסוף סוף אני יכולה להתחיל להשתמש. אז מה אני צריכה לעשות עוד? יש לי פה אופציה לעשות סט ולבדוק את כל הרנטיים לייבריז שלי אם אני צריכה, את כל דיפנדנסים, במקרה שלנו לא צריך, אבל השארתי לכם פה מבנה ברור שאתם רק צריכים למלא מה אתם צריכים לעשות. ופה בעצם אני יכולה להחליט שאני מריצה את הפונקציונליות שיש לי ב-CPP ואת המטלאב כשני פרוססים נפרדים, כלומר זה יהיה פרוסס אחד וזה אחר, אז זה יהיה out of process, או שאני יכולה לשנות את זה ולהחליט שזה יהיה in process, ואז שניהם תחת אותו פרוסס אחד, מריצים את שניהם, אנחנו יכולים ליהנות משתי הפונקציונליות כך או כך, כלומר אין, זה לא מפריע, אתם רק צריכים להתקן את זה. יפה. פה יש רק כזה רעיון חמוד לעשות help ולעשות clib נקודה, על כל הפקג' ניים שלנו, כלומר זה רק דרך שלנו להראות לכם איזה פונקציות אני יכולה להשתמש בהן, אבל תכף תראו דוגמה, אתם יכולים לעשות help ורק לראות את הכל, אתם יכולים ליהנות מהסאמרי ולראות מה יש לכם. ועכשיו נתחיל להשתמש, אז בואו ניקח דוגמה, אני יוצרת לי פה אובייקט איבר מהאובייקט שלי שיש לי בעצם ב-CPP, אתם רואים שפה עשיתי clib נקודה השם של הלייבררי, נקודה מה זה מה שאני מגדירה, הסט מה זוכרים, זה המתודה שהגדרנו, אני אתן לו 4, אחר כך בזה הבא אני אעשה לו עדכון עם 5, לאובייקט שיצרתי קודם, אני אציג אותו, מה אנחנו נראה? נראה 4 ועוד 5, 9, ובסוף נעשה גם גט מה ל-3, סתם שתראו את הגיוון, אז אתם רואים שיצרתי אובייקט חדש, האובייקט הזה בעצם מפעיל את התיקיות, CPP, כן, אני בתוך MATLAB מפעילה פונקציונליות שהייתה לכם כתובה בשפה אחרת, אחרי שהגדרנו את האינטרפייס, אין עם זה בעיה פשוט להשתמש בפונקציות באופן רגיל, אני פשוט צריכה את הקידומת שהוא יבין שאני משתמשת בזה מתוך התיקיית אינטרפייס שלי, אבל בצורה כזאת אני נהנית מהפונקציות ואני יכולה לערוך אותן, להשתמש בהן, ולבסוף, אם אני רוצה לסגור, אני יכולה לעשות unload כדי להפסיק את הטעינה, וזהו, למעשה אפשר לראות שלקחנו CPP, הגדרנו את קובץ ההגדרות שלנו, עשינו לו עוד כיוונונים קטנים ויצרנו לנו איזשהו DLL שהוא יהיה האינטרפייס בין המטלאב ל-CPP המוכן, ועכשיו ברגע זה יש לנו בעצם מטלאב שיודע לקרוא לפונקציות שכתובות ב-CPP במקרה הזה ויודעות להשתמש בהן, ואני יכולה להשתמש בזה כמו כל פונקציה רגילה שיש לי במטלאב, רק עם הקידומת של האינטרפייס של הלייבררי שבניתי, וזהו.